אתכם, לא על התרגילים עצמם, אלא על מה שאנחנו אוכלים. אנחנו כספורטאים חייבים להזין את הגוף שלנו בחלבון, על מנת שהשרירים שלנו יגדלו ויצמחו. מבלי שנזין אותו בחלבון, השרירים לא יתפתחו. גם אם נעבוד בחדר כושר או בבית בצורה אינטנסיבית, יום-יום, ולא ניתן לגוף את מנת החלבון הדרושה לו, לא נתפתח. אם כן, כמה בעצם אנחנו צריכים לאכול? מה שאני אגיד לכם זה נתונים לגבי אדם שמשקלו הוא 75 שקלים בערך המשקל שלי. מי ששוקל פחות או מי ששוקל יותר, פחות פשוט בערכים של אחוזים, או שהסתייע באינטרנט בכל מיני אתרים שנותנים אינפורמציה לגבי צריכת קלוריות, יחשב את זה. אדם במשקל שלי, קרי 75 קילו, צריך לאכול 2520 קלוריות ביום, בוא נגיד 2500. את זה אנחנו מחלקים ל-6 ארוחות ביום. למה? אנחנו צריכים כל הזמן שיהיה לשרירים חלבון זמין. זה אומר שבארוחה אנחנו צריכים בסביבות 400 קלוריות. עכשיו, אנחנו צריכים גם ביום משהו כמו 170 גרם חלבון. גם את זה נחלק ל-6 ארוחות ונקבל 28 גרם חלבון בארוחה. עכשיו, האוכל שאנחנו אוכלים אסור שהוא יהיה ברמה של יותר מ-10% שומן. עכשיו, איזה מזון מתאים לנו? בוא נדבר על גבינות למשל, וגבינות רזות, כן? לא גבינות צהובות של 30% שומן. אני מדבר על גבינה לבנה. גבינה לבנה, יש בה ב-100 גרם 100 קלוריות ו-12 גרם חלבון. גבינה קוטג' מצוין, גם 100 קלוריות ב-100 גרם ו-12 גרם חלבון. 5% שומן. טונה, מאכל מצוין. 120 קלוריות ב-100 גרם, 26 גרם חלבון. בעצם, אם אנחנו אוכלים טונה ומצרפים אל זה משהו פחמימתי, יש לנו את הכמות חלבון שאנחנו צריכים לארוחה אחת. במה יש עוד הרבה חלבון? בלחם, בעדשים, בקורנפלקס, שועית, מצוין. שועית יש בה גם ערכים נמוכים של שומן, 140 קלוריות ב-100 גרם. שוב, אני לא מתייחס כאן לתופעות הלוואי של השועית. בשר, אנחנו חייבים לאכול עוף מדי יום. בעוף יש ב-100 גרם, בבשר הודו, ב-100 גרם, 150 קלוריות, 30 גרם חלבון. בעצם אנחנו מסודרים לאחת מהארוחות שלנו. אתם חייבים להרכיב את זה בצורה כזאת, שגם תקבלו את הכמות של 420 קלוריות וגם לקבל את ה-28 גרם חלבון. אם אתם סוטים קצת לכאן או לכאן, זה לא נורא. אבל שוב, להקפיד שכל המזון שאתם אוכלים לא יהיה עתיר שומן. אם אנחנו אוכלים בשר, רצו לאכול אותו בלי האור, שלא יהיה בשר מטוגן. קווקר, גם מצוין, גם טוב מבחינה קלורית, גם 17 גרם חלבון ב-100 גרם ואחוז שומן נמוך. זהו, תבנו לעצמכם את הארוחות בצורה כזאת ותתקדמו קדימה, אתם תראו שינוי בשרירים. תמשיכו לאכול ג'אנק פוד ואוכל לא מתאים, השרירים יתפתחו, אבל אתם גם תשמינו. אנחנו מדברים על מצב שאנחנו רוצים לשמר את המשקל של הגוף. אם אנחנו רוצים להוריד משקל של הגוף, אנחנו צריכים לחשב בכמה אנחנו רוצים לרדת ולהוריד את רמת הקלוריות היומית בהתאם. אוקיי? שיהיה לכולם בהצלחה, להתראות.